הפסוק אומר, על פי התורה אשר יורוך, ועל המשפט אשר יאמרו לך תעשה, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. אז הפסוק הזה, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל, רש"י מפרש בשם הספרי. הספרי זה מדרשי תנאים שיש על החומש. יש מחילתא, יש תורת כהנים, יש ספרה, שזה תורת כהנים, יש ספרי. ספרי זה במדבר ודברים, יש מדרש תנאים שנקרא ספרי. ושם הוא אומר דרשה יפה, על פי הדבר אשר לא תסור ימין ושמאל, אפילו שהחכם אומר לך על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין, תשמע לו. וכולם מקשים. אם החכם אומר לי על שמאל שהוא ימין, איך אני אשמע לו? הוא אומר לי על אסור שהוא מותר, חס וחלילה, איך אני אשמע לו? אז מסבירים שבוודאי שהחכם אומר על ימין שהוא ימין ועל שמאל שהוא שמאל, אלא הכוונה שאפילו שלך, על פי ההסתכלות שלך, נראה שזה שמאל שהוא ימין, תסמוך על החכם, שיהיה לך אמונת חכמים. אבל מה זה שמאל? מה זה ימין? מה זה הקודים האלה שהתורה אומרת לנו על שמאל שהוא ימין, ימין שהוא שמאל? זה לא מבואר בפסוק, לא מבואר ברש"י. בשביל זה נלמד פה בליקוטי מוהר"ן תורה נ"ז כדי להבין את הדבר הזה, מהו שמאל ומהו ימין, ובעזרת השם נרוויח בתורה הזאת הרבה דברים. אומר הרב ככה, דע כי כל דיבור, באות א', כי כל דיבור ודיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא נברא ממנו מלאך. אז קודם כל זה גמרא, הגמרא בחגיגה דף י"ד עמוד א' אומרת שאמר רבי שמואל בר נחמני, כל דיבור ודיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא נברא ממנו מלאך, כמו שכתוב השם ייתן עומר המבשרות צבא רב. זאת אומרת שמהדיבורים של הקדוש ברוך הוא נבראים מלאכים. וגם כתוב שבכל דיבור ודיבור נחלק לכמה ניצוצות בבחינת כפטיש יפוצץ סלע. כשאדם נותן מכה עם הפטיש, אז נותן מכה אחת. איך אדם נותן מכה? הסדן נותן מכה אחת. כמה ניצוצות של אש יוצאים? יוצאים הרבה מאוד ניצוצות. זאת אומרת שממכה אחת יש התחלקות של הרבה מאוד ניצוצות של אור. לא מדברים פה על מה שנחלק, החפץ שנחלק ממכת הפטיש, אלא מדובר על ניצוצות שמכה ברזל בברזל. ברגע שברזל מכה בברזל במכה, הוא לא מוציא רק ניצוץ אחד, אלא הוא מוציא הרבה מאוד ניצוצות. ככה, בדיבור אחד של הקדוש ברוך הוא יצאו הרבה ניצוצות. כמו כן, נבראו כמה מלאכים לפי רוב הניצוצות. אז ככה, באמת, יש גמרא, שהגמרא אומרת שמכל דיבור ודיבור של הקדוש ברוך הוא נחלק ל70 לשון. כך אומרת הגמרא בשבת, דף פ"ח עמוד ב', שכל דיבור ודיבור של הקדוש ברוך הוא נחלק ל70 לשון. ובאמת הגמרא הזאת היא תמוהה. בשביל מה? בשביל מה כשהקדוש ברוך הוא דיבר במעמד הר סיני, צריך שהדיבור שלו יתחלק ל70 לשונות, ל70 אומות. הרי האומות לא שמעו את הדברים של הקדוש ברוך הוא. כדי לשמוע במעמד הר סיני כתוב שעם ישראל קיבל נבואה כמו משה רבנו. כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו במעמד הר סיני, ובך יאמינו לעולם. זאת אומרת, אף על פי שעם ישראל כבר האמין במשה בקריאת ים סוף, כמו שכתוב, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, אבל זו הייתה אמונה רק לשעה. כדי שעם ישראל יזכו להאמין במשה רבנו לעולם, מה היה צריך? היה צריך מעמד הר סיני. מה עזר מעמד הר סיני שעם ישראל יאמינו במשה לעולם ועד? למה? על ידי שעם ישראל ראו במעמד הר סיני, הם האמינו במשה לעולם ועד, בגלל שבמעמד הר סיני כל עם ישראל קיבל נבואה כמו משה רבנו. קיבל נבואה כזאת של הספקלריה המהירה, שראו את הקדוש ברוך הוא בלי שום מחיצות, כמו משה רבנו. וכיוון שהם קיבלו מכוח משה רבנו את הנבואה והיו במדרגה שלו לאותה זמן,
על ידי זה הם האמינו במשה רבנו לעולם, כי הם קיבלו את הנבואה דרך משה רבנו. בקריאת ים סוף כתוב, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. אז הייתה הנבואה שלהם כמו יחזקאל, נבואה של שאר הנביאים. בשאר הנביאים כתוב הפסוק, וביד הנביאים אדמה. הנביאים רואים רק מבחינה של דמיון, ואם כן זה מחזיק רק לשעה. זה אספקלריה שינה מהירה, וזה רק לשעה. לעומת זאת, במעמד הר סיני הייתה עוצמה מיוחדת ביותר, שבך יאמינו לעולם, שכל עם ישראל הגיעו לשמוע את הדיבור מפי השכינה ישירות, ועל ידי זה הם קיבלו את מדרגת משה רבנו, וכיוון שבזכות משה הם האמינו בו לעולם. לכן כתוב בפסוק שעל ידי מעמד הר סיני, ובך יאמינו לעולם, כי מהכוח שלך הם קיבלו את הנבואה הזאת של מעמד הר סיני. זה לא היה לגויים. אז אם ככה, לאיזה סיבה צריך שדיבור של הקדוש ברוך הוא יתחלק ל70 לשון? הרי הגויים בין כה לא שמעו אותו. הם לא היו נביאים, אז איך זה נשמע? הם שמעו את הקולות, את הברקים, רעש הם שמעו, נבהלו. כתוב שכולם באו אצל בלעם, שאלו אותו, בלעם, האם הקדוש ברוך הוא רוצה להחריב את העולם? מה זה הרעש הזה? אמר להם, לא, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת תורה לעם ישראל, זה הרעש שאתם שומעים. זאת אומרת שהם לא שמעו תורה, הם רק שמעו קולות, ברקים, רעדות, פחד, אבל לא היה שמיעה של תורה. אז למה יתחלק ל70 לשון? אבל על פי מה שדברי רבנו כאן, שהוא מחבר את הגמרות, גם את הגמרא בשבת פ"ח וגם את הגמרא בחגיגה י"ד, אנחנו מבינים שהחלוקה ל70 לשון זה לא בשביל שישמעו אומות העולם, אלא שעל ידי הדיבור נבראו 70 סוגי מלאכים שהם שרי האומות. ולמה דווקא באותה שעה? בגלל שבאותו זמן עם ישראל נבחר להיות יעקב חבל נחלתו. עד מעמד הר סיני לא היה בחינה של עם ישראל בכלל, אלא כל בן אדם ובן אדם, מי שהכין את לבבו לדרוש את השם, היה לו בחינה של יהודי. אבל ממעמד הר סיני כתוב למה נקרא שמו סיני, ראשת הגמרא, שירדה שנאה לאומות העולם. כי ממעמד הר סיני התברר שיש יהודי ויש גוי. עד עכשיו לא היה, אלא כל אחד, אברהם אבינו היה גם כן בן נוח, אלא מה הוא עשה? הכין את עצמו לדרוש את הקדוש ברוך הוא. גם שם היה צדיק, אף על פי שהוא לא היה יהודי. יהודי זה מתחיל מאברהם אבינו שהוא נקרא יהודי הראשון, אבל את הדבר הזה שנבדלו אומות העולם, זה היה רק במעמד הר סיני. לכן במעמד הר סיני צריך לתת כוח של 70 שרים. מה זה 70 שרים? זה עניין של מזל. עם ישראל הוא מעל המזל. לעומת זאת, הגויים הם תחת המזל. מה פירוש הם תחת המזל? תסתכלו על המילה מזל. תחברו את המם והלמד, יצא לכם 70. ומה עוד נשאר? אות זין, 7. יש פה שתי התחלקויות. יש 7 ראשים כתוב, והם ממונים על 70, ואלה הם שרי האומות. כל האומות כולם נמצאים תחת המזל. מה זה תחת המזל? זה תחת ממשלת 70 השרים, שעליהם יש 7 שרים עליונים. לעומת זאת, עם ישראל, יעקב חבל נחלתו, אנחנו לא קשורים בכלל לאומות העולם למזל, אלא ישר אנחנו מחוברים לקדוש ברוך הוא. מה זה המשל שיעקב חבל נחלתו? אז כתוב בתניא שכמו שאדם מנענע חבל כאן, והחבל קשור בסוף, במגדל גבוה. אבל ברגע שאתה נותן לענוע כאן, החבל יעלה ויעלה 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 ויעלה. ככה, עם ישראל, מה שעושה כאן למטה הוא כאילו מנענע את החבל. אז אפילו שאתה פועל כאן למטה, עולה כל הפעולות שלך עד למעלה ישירות. זה הכוח של עם ישראל שאין אותו לאומות העולם בכלל. לכן, צריך שכל דיבור ודיבור יתחלק ל70 לשון, לא בשביל שישמעו אומות העולם, אלא כי מכל דיבור ודיבור של הקדוש ברוך הוא נברא מלאך. על ידי שהוא יתחלק ל70 לשון, נבראו 70 שרים לאומות, וירדו כל אומות העולם להיות מתחת המזל של 70 שרים,
ועם ישראל נתעלה להיות חלק השם. אז מה זה כל דיבור ודיבור נתחלק ל70 לשון? שנבראו באותה שעה הבחינה של 70 שרי אומות העולם, להיות ממונים על אומות העולם, ולהשאיר את עם ישראל בלכודו לקדוש ברוך הוא. ולכן, לא קשת הקושיה למה זה נאמר ב70 לשון, כי צריך לברוא כל שר ושר מיוחד ללשון שלו. אז הוא נברא בצורה שנשמע על לשון של אותה המדינה. למשל, רב, שר של מצרים, הוא צריך להיברות מדיבור שנשמע במצרית. שר של בבל צריך להישמע בדיבור בבלית. כל שר ושר שמיוחד לאומה שלו צריך להיברות מדיבור שהוא נשמע על ידי השפה שלו, אבל הקדוש ברוך הוא דיבר בלשון הקודש. כפטיש יפוצץ סלע. כמו שאתה נותן מכה אחת, יש פה רק הכאה אחת, אבל הניצוצות שיוצאים הם לכל הכיוונים. הם שמעו בעצם את כל הדיבורים, כל אחד בשפה שלו. המלאכים, לא אומות העולם. המלאכים, והם לא רק ששמעו, הם נבראו מהדיבור הזה. הם נבראו מהדיבור הזה. גם לא את הדיברות הראשונות? איך? גם לא את הדיברות הראשונות? אומות העולם לא, מה יש להם מזה? לא שמעו. אז הם העבירו את זה לאומות... איך אומר הפסוק? השמה עם, כל אלוקים חיים כאשר שמעת אתה ויחי, רק עם ישראל שמע, כתוב פורש בפסוק. אבל הם הגיעו למדרגת משה רבנו? עם ישראל, רק עם ישראל. במעמד הר סיני. במעמד הר סיני הגיעו לאותה שעה, כן. כי הם שמעו, כתוב פנים בפנים דיבר השם עמכם בהר מתוך האש. וכתוב אצל משה רבנו, פה אל פה אדבר בו. זאת אומרת, כמו שכתוב במשה רבנו, פה אל פה אדבר בו, כתוב בעם ישראל במעמד הר סיני, פנים בפנים. מה זה פנים בפנים? אחד מול השני. לא במראה שזה פנים ואחור, כי במראה אתה רואה את מה שמאחוריך, אתה לא רואה את מה שלפניך. פנים בפנים זה כוח נבואת משה רבנו, שהייתה מיוחדת לנו במעמד הר סיני. אז כבר הרווחנו את מה? להבין פשט בגמרא בשבת, שלמדנו אותה כבר עשרות פעמים, כי כל שבועות גורסים אותה בעין יעקב. ואף פעם לא הבנו למה התחלק כל דיבור של הקדוש ברוך הוא ל70 לשון. אז עכשיו על פי דברי רבנו הבנו שזה הפשט כמו הגמרא בחגיגה. אנחנו רוצים הרבה פעמים לראות איך הרב לומד גמרא, כדי לדעת איך ללמוד גמרא נכון. אז לומדים על ידי שמקשרים את שתי הסוגיות, את הסוגיה שכל דיבור ודיבור של הקדוש ברוך הוא נברא ממנו מלאך. גם הדיבור במעמד הר סיני נבראו 70 מלאכים. עוד אומר הרבה, כמו כן נבראו כמה וכמה מלאכים לפי רוב הניצוצות, ודיבור הכולל את הניצוצות נברא מלאך שהוא שר וראש על המלאכים שהם נבראו מן הניצוצות ומחנהו. אומר הרב דבר מאוד מאוד מעניין. הוא אומר שבדיבור נפעלים שתי פעולות. נברא מהדיבור בעצמו מלאך אחד, ומהניצוצות של הדיבור נבראים הרבה מאוד מלאכים קטנים יותר, שהם המחנה של אותו מלאך גדול. כמו שכתוב בזוהר שיש מחנה גבריאל, מחנה רפאל, מחנה מיכאל, מחנה אוריאל. כל הארבעה המלאכים הגדולים האלה הם מלאכים מאוד גדולים, ותחתיהם יש רבבות ואלפים ואלפי רבבות של מלאכים. מה הביאור? מי שנברא מהדיבור בעצמו של הקדוש ברוך הוא זה מלאך כולל, ומי שנברא מהניצוצות הוא מלאכים שהם כאילו משרתי המלאך הכולל. עוד מעט נראה כמה זה חשוב לנו כל החילוקים האלה. אם נסתכל על הדוגמה של הפטיש, הרי הפסוק אומר, הלא כה דבריי כאש נאום השם, הוא כפטיש שפוצץ סלע. שימו לב, הפסוק מתחיל בלשון יחיד. הלא כה דבריי, דברי, לשון יחיד, הלא כה דברי נאום השם. כאש נאום השם. אז מדברים על המלאך הראשי, שהוא דברי, הוא נברא אחד. והמלאך כתוב גווייתו כתרשיש. מה זה תרשיש? כאש להבה. זה המלאך שנברא, המלאך הכולל שנברא מהדיבור. אחר כך הוא כפטיש יפוצץ סלע, זה מה שנבראים הרבה מאוד מלאכים. למה כל כך חשוב לנו הדבר הזה? כי באמת יש סתירה לכאורה בין הגמרא בחגיגה לגמרא בשבת. כי בגמרא בחגיגה כתוב, מכל דיבור ודיבור של הקדוש ברוך הוא נברא מלאך אחד.
אז משמע שרק מלאך אחד נברא. ואילו בגמרא בשבת כתוב שמכל דיבור ודיבור מתחלק ל-70 לשונות, אז לפחות 70 מלאכים נבראים מכל דיבור. אז תחליט, מלאך אחד או לפחות 70, אבל לפי דברי רבנו אין שום סתירה, מיושב היטב. מה שכתוב בגמרא בחגיגה מלאך אחד, זה מלאך שהוא ראש, כמו שהוא אומר, שהוא שר וראש של המלאכים. ומה שכתוב שנבראים הרבה מלאכים, זה המלאכים הקטנים יותר שהם נבראים מן הניצוצות. אז הרווחנו עוד. איך? לפי הגמרא בחגיגה זה 10. לא, כתוב מפורש בלשון הגמרא אחד. בכל דיבור ודיבור מלאך אחד. נאמר בדבר השם, כך כתוב מפורש בגמרא. כמה דיבורים היה? איך? בסדר, אבל מהדיבור בעצמו הוא לא נחלק. כאן כתוב שבדיבור נחלק ל-70. משהו שבדיבור אחד נחלק ל-70, לא רק אחד. אומר הרב, וכל מלאך ומלאך הוא ממונה על איזה דבר, ואפילו כל אילנות ועשבים יש עליהם ממונים. זאת אומרת, צריך להבין שכל עשב ועשב שאתה רואה, כל אחד שיוצא מהאדמה, כמה יש פה? רק פה, מיליונים. לכל אחד ואחד יש לו מלאך אחד שהוא שלו, שמכהו ואומר לו גדל. עוד נסביר את המכהו הזה. מכהו ואומר לו גדל, זאת אומרת שיש מלאך על כל עשב, אולי גם על כל עלה, כל אילן, בלי סוף. לכן חייבים להסביר שיש מלאך אחד ממונה, ויש עוד בלי סוף מלאכים שהם ניצוצות. איך נחלק את הדברים כדי לדעת טוב? אז זה הולך ככה, לכל מין ומין יש מלאך ממונה שהוא נברא מהדיבור. זאת אומרת, למשל למין התפוחים, אז יש מלאך אחד כללי שהוא ממונה על כל מין התפוחים, הוא הממונה הגדול. לעומת זאת, כמה עצי תפוחים יש בעולם? מיליון. אז אם יש מיליון עצי תפוחים בעולם, אז יש תחת אותו מלאך הממונה מיליון מלאכים שהם נבראים מהניצוצות. ואפילו כל אילנות ועשבים יש עליהם ממונים, כמו שאמרו חכמינו ז"ל, אין לך עשב מלמטה שאין לו מלאך מלמעלה וכו'. מה זה וכו'? שמכהו ואומר לו גדל. זאת אומרת, המלאך איך עושה? הוא נותן מכה לעשב, נסביר את זה, ואומר לו גדל, וככה הוא גודל. וכל מלאך מקבל חיותו מהדיבור, כי הרי מלאך, אנחנו צריכים לדעת, אין שום דבר שיש לו חיות עצמית. גם מלאך אין לו שום חיות עצמית. הרי אנחנו אומרים כל יום בתפילה, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה פירוש הדבר הזה שהמחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית? פירוש הדבר שכל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא מחדש את מעשה בראשית. זאת אומרת שהוא נותן להם כוח לחיות ולהתקיים. זה לא כמו שאדם בורא שולחן, עושה שולחן, הוא לא צריך להיות עדיין כל הזמן תופס בשולחן כדי שהשולחן יהיה שולחן. לכן אומר המהר"ל מפראג שהבן אדם הוא לא הסיבה האמיתית לשולחן, כי גם אם חס וחלילה ימות הבן אדם, הנגר שבנה את השולחן, השולחן יהיה קיים. אז ממילא הוא אומר ככה בפילוסופיה עמוקה שהשולחן הוא לא נקרא מסובב מהאדם. האדם הוא לא הסיבה של השולחן. אבל לעומת זו, הקדוש ברוך הוא סיבת כל דבר. מה פירוש שהדבר הוא סיבת כל דבר? למשל, כשאתה מחבר שואב אבק לחשמל, אז הסיבה שיפעל השואב אבק זה החשמל. והראיה, ברגע שתנתק אותו הוא יפסיק לפעול. זאת אומרת, הכוח של הפעולה, מה הסיבה שלה? זה החשמל. כך כל מעשה בראשית, כל מה שאנחנו רואים, הסיבה שלו מהו? הוא בדבר השם שמיים נעשו. זאת אומרת, כוח אינסופי שהקדוש ברוך הוא מפמפם ונותן בכל רגע ורגע כדי להחיות את כל הבריאה. ואם שנייה אחת לא יהיה זיווגים של שפע קדוש כזה להחיות את כל הבריאה, ברגע אחד כל הבריאה תקרוס על עצמה. ואתה נאמר בשם הבעל שם טוב. איך? כן, אני רוצה להסביר את זה באמת יותר באריכות. פעם הסברנו את זה, אבל אני לא חושב בקבוצה הזאת. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא מסיר רגע את ההשגחה שלו, היה העולם חוזר לטוב. היום חקרו ובדקו שכל העולם באמת הוא ריק אחד גדול. שכל החומר שממנו נברא העולם, אפשר להכניס אותו בתור חומר בקופסת גפרורים אחת קטנה. למה? כי יש לנו אטומים. האטומים באמת ריקים.
מה שיש באטום זה סיבובים מהירים, וכמו שאתה רואה מאוורר מסתובב מהר, זה נראה לך כאילו יש צלחת, רק באמת יש רק 4 כנפיים דקים, אבל בגלל הסיבוב המהיר קיים, אז לכן נראה לך שיש פה משהו, צלחת שלמה. ככה כל האטומים הם בסך הכל דברים מאוד קטנים, הפרוטון והנוטרון מאוד קטן. המרחק ביניהם לבין האטום שמסתובב סביבם הוא מרחק גדול מאוד. מי שקצת למד בפיזיקה יודע את זה. וממילא באמת האטום הוא ריק, ממש הוא ריק. מה גורם לו להיות דבר יציב? המהירות הסיבוב, משהו מסתובב סביב עצמו במהירות אינסופית כל כך מהירה שהיא גורמת לו להיות עצם חי. מי נותן פה את הכוח, האנרגיה הזאת כל רגע ורגע? זה הקדוש ברוך הוא. זה הפשט הפשוט ביותר של המחדש בטובו בכל יום מעשה ראשית. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא נותן כל רגע. כתוב ולשלג אמר הווה ארץ, כך כתוב בפסוק באיוב. איך נברא העולם? לקח הקדוש ברוך הוא קצת שלג מתחת כיסא הכבוד, ומזה הוא זרק את זה, הוא ברא את העולם. זאת אומרת שהעולם נברא מאיזה חומר, יולי, כמו שכתוב בספרים, מועט, רק הוא מתנפח ומתנפח, כמו שאומרת הגמרא בחגיגה דף י"ב, כשתי פקיות של צמר שמתנפחות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נתן מעט חומר שהוא מתנפח, ומתנפח לממדים הגדולים שאנחנו רואים שהם כל הממדים של היקום, שזה יקום אינסופי. כל זה נברא מקמצוץ של שלג שהקדוש ברוך הוא זרק לתוך הצמצום הקדוש כדי לברוא את כל היקום, כל הגלקסיות, כל מה שאנחנו רואים עד אינסוף, אינסוף, אינסוף. מה כתוב? אומר הבעל שם טוב, מה שהוא הזכיר מקודם, בדבר השם שמיים נעשו. מה זה בדבר השם? כתוב לעולם השם דברך ניצב בשמיים. מה הפירוש לעולם השם דברך ניצב בשמיים? הדיבור שלך השם הוא לעולם ניצב. כשאמרת ויאמר אלוקים יאור, ויאמר אלוקים תדשי הארץ, ויאמר אלוקים תראה יבשה, הדיבור של הקדוש ברוך הוא לא מפסיק. דיבור של בן אדם ברגע שהוא גמר לדבר, זהו. זה גם לא הכי מדויק, כי היום גם את זה ראו, שהדיבור פשוט הולך ומתפשט, רק מה שאתה לא שומע אותו יותר, כי הוא חלש, אבל שום דבר לא נאבד, שום קול לא נאבד. אבל הדיבור של הקדוש ברוך הוא זה ודאי לא נאבד לעולם. בדבר השם שמיים נעשו, הדיבור של 6 ימי בראשית עדיין מחזיק את מה? את כל הבריאה כולה. זה מה שאומר פה רבנו. רבנו אומר, מה הכוח שנותן למלאכים לחיות? זה הדיבור שממנו הם נוצרו. הדיבור שממנו נוצר כל מלאך ומלאך, ממנו הוא חי לעד ולעולמי עולמים, כל זמן שהקדוש ברוך הוא קבצב לו שיחיה זה המלאך. כי יש גם דבר שמלאכים מתים, אמנם לא ראשי המלאכים, אבל יש מלאכים שמתבטלים. כתוב שהם חוזרים לנהר דינור ומתבטלים. יש מלאכים שמתבטלים, יש מלאכים שאומרים שירה פעם אחת בחייהם וישר לא מתבטלים. יש כאלה שחיים 10 שנים. כל דבר זה סודות המרכבה, כמו שכתוב בפרקי מרכבה. אין לך עשב מלמטה שאין לו מלאך מלמעלה, וכל מלאך מקבל חיותו מהדיבור, הוא משפיע לתוך הדבר שנמנה עליו. זאת אומרת, המלאך מקבל מהדיבור כוח ומשפיע. אז אם נסתכל פה על האילן שנמצא כאן בחצר, מאיפה הוא גודל? אז הוא גודל ככה, יש לו מלאך שממונה עליו, שהוא נברא מהדיבור, והוא מקבל כל שנייה ושנייה חיות מהדיבור של השם יתברך, ואת החיות שהוא מקבל הוא נותן למי? הוא נותן לאילן שהוא ממונה עליו. ושני הכוחות הללו, היינו כוח שיש למלאך לקבל וכוח להשפיע, מכונים בבחינת ידיים. זאת אומרת, אנחנו יודעים שכתוב שלמלאך יש לו 6 כנפיים. ב2 יכסה פניו, 2 יכסה רגליו, וב2 יעופף. השתי הכנפיים האמצעיות שהן בחינת וב2 יעופף, הם נקראים 2 ידיים, ויש להם בחינה של ימין ושמאל. ימין היא מתקשרת לדיבור, ומקבלת כל הזמן את השפע מהדיבור. שמאל היא זו שנותנת למה שהוא ממונה עליו. זאת אומרת, אם המלאך הזה ממונה על אילן, איך הוא מקבל את השפע מהדיבור? דרך היד ימין שלו. ואיך הוא נותן את השפע לאילן? דרך היד שמאל שלו.
ימין זה תמיד חסד, שמאל זה תמיד גבורה. חסד זה דבר אינסופי, חסד אברהם, כשהקדוש ברוך הוא מתנהג במידת החסד, זה הטבה בלי סוף ובלי גבול. מה זה מידת הגבורה? גבורה זה צמצום, תקבל מה שאתה צריך ומה שמגיע לך. כשהקדוש ברוך הוא רוצה להחיות את האילנות, את העשבים, או את הבני אדם, יש בן אדם גם כן, ממונה עליו מלאך, אי אפשר לתת לו ביד ימין, כי אי אפשר לתת לו חסד אינסופי, כמו שאתה אמרנו את הדוגמה שלתינוק קטן אתה לא יכול לתת לו סטייק. למה? אתה מאוד אוהב אותו, אתה רוצה לתת לו מה שטעים לך, הוא יחנק. מה אתה צריך לתת לו? לתת לו חלב. אותו דבר, נר. יש לך נר שדולק, אתה אומר, אני רוצה שהנר הזה ידלק טוב. מה אתה עושה? תשפוך עליו כוס שמן. מה יקרה? על המקום, הנר יכבה. צריך לדעת בצמצום. נר יכול לדלוק רק עם פתילה. איך הוא דולק עם פתילה? כי הפתילה שואבת מעט מאוד של שמן. בצמצום. לא יותר מדי, כי יותר מדי מה? יכבה הנר. כך כל הבריאה כולה מתנהגת, שלקבל את השפע היא צריכה לקבל דווקא מיד שמאל. כי יד שמאל היא יד שמצמצמת, והיא נותנת רק בגבול ומידה כמה שאתה יכול להשיג, ולא טיפה אחת יותר. כי טיפה אחת יותר כבר היא הייתה מה מאבדת. לכן זה נקרא מה, כל עשב עשב יש לו מלאך שמכהו ואומר לו גדל. מה זה המילה מכהו? כדי שתדע מאיפה הוא מקבל את השפע, מיד ימין ומיד שמאל. אז צריך לדעת שכתוב בגמרא בסוטה מ"ז עמוד א', שמאל דוחה וימין מקרבת. כשאתה רוצה לחבק מישהו, תחבק אותו בימין. כשאתה רוצה לתת לו מכה, תן לו ביד שמאל, גם כדי שלא תהיה חזקה. אז יד שמאל היא המרחיקה. מה שכתוב, שמכהו ואומר לו גדל, תשמעו את הפשט. מה זה מכהו? לא שנותן לו מכה חס וחלילה, אלא מכהו פירוש הדבר שנותן לו ביד שמאל. כי ההכאה היא מבחינת שמאל דוחה. מה יהיה כאן השמאל דוחה? שהיא נותנת לו רק שפע בצמצום מה שהוא צריך ולא יותר. וכל זה חסד גדול. כי אם הייתה נותנת לו הרבה יותר ממה שהוא צריך לקבל, אז ממילא מה היה קורה? הוא היה מת. אז מה יוצא? אם נעשה פה חשבון, המלאך מקבל ביד ימין. זאת אומרת שהוא מקבל אין סוף. והוא נותן ביד שמאל. אז מה קורה באמצע? מה עם כל השפע שנותר? אתה מקבל 100 ונותן 10, מקבל 100 ונותן 10. כמה תשמור לעצמך? תתפוצץ? כמה אתה יכול לשמור לעצמך? אלא הפירוש הוא, זה הכוונה במכהו ואומר לו גדל. הרי איך הסברנו? איך נעשה ניצוצות? על ידי הכאת הפטיש. על ידי הכאת הפטיש, אז מה יוצא? כשהמלאך הוא מתרבה עוד ועוד. כי הרי אי אפשר שיהיה רק עשב אחד. הרי כל גרעין נוטע עץ שלם, שמתוך העץ הזה יוצא מיליוני גרעינים. וממיליוני גרעינים האלה אי אפשר לטוע מיליון עצים. זאת אומרת שמכל שפע שאתה נותן, אתה צריך לברוא עוד מיליון מלאכים שיהיו לכל עץ ועץ שיצא. תיקח את העשבים שמתרבים, תיקח את החיידקים. לכל חיידק גם כן יש מלאך שאומר לו גדל. כל דבר ודבר שבעולם יש כנגדו איזה כוח שנותן לו, כי אם לא, אין לו חיות. ממילא הריבועים הם צריכים להיות ריבועים אינסופיים בעולם. ממילא זה מה שנעשה מההפרש שבין שמאל לימין. בשמאל כשהוא מכהו ואומר לו גדל, ההכאה היא כמו הכאת הפטיש, שהיא עושה הרבה מאוד ניצוצות. מצד אחד היא נותנת רק מה? קצבה קטנה, כמה שבאמת יכול אותו האילן לסבול ולא יותר, אבל מצד שני היא גורמת את מה? את הריבוי האינסופי. לכן הריבוי והזיווגים הם בחינה של שמאל דווקא. צריך לראות את זה קצת באריזה, באריכות. ושני הכוחות האלו, היינו כוח שיש למלאך לקבל וכוח להשפיע, מכונים בבחינת ידיים. ביד ימין מקבל חיותו, וביד שמאל משפיע, בבחינת הוא מכה אותו ואומר לו גדל. וההכאה היא בחינת שמאל, שלא תבין לא נכון שהוא מכה אותו והורג אותו חס וחלילה, אלא מכהו זה הכוונה בחינת שמאל, כי שמאל דוחה וימין מקרבת. נמצא עכשיו שכל הרפואות תלויים בתורה, כי אחד השימושים של העשבים
עכשיו הוא פונה לאיזה דבר מסוים. מה אחד השימושים שמשתמשים בעשבים? ליצור מהם תרופות. ממילא, אם כל עשב הוא מקבל את הכוח מהמלאך, והמלאך מקבל את הכוח מהדיבור של הקדוש ברוך הוא, והדיבור של הקדוש ברוך הוא, איפה הוא כתוב? הוא כתוב בתורה, נמצא שהכל מתקשר ישר למה? לתורה. וזה באמת מה שכתוב, ופרועות תהיה לשריך, שבאמת יש כוח בתורה לרפות. ושכל הרפואות תהיה בתורה בבחינות ולכל בשרו מרפא. הפסוק אומר, ולכל בשרו מרפא, ודורש את המשנה באבות פרק ו', שמניין שאדם שעוסק בתורה הוא מתרפא, דכתיב, ולכל בשרו מרפא, כי התורה נותנת כוח למלאכים, והמלאכים משפיעים לעשבים, והעשבים מרפאים בכוח התורה. רק התורה היא תורה שבכתב, וכדי לרפות בעשבים אתה צריך כוח של תורה שבעל פה, כי תורה שבכתב זה עוד פעם, זה לא דיבור, זה רק כתיבה. אתה צריך לעשות מה? דווקא כוח של תורה שבעל פה, שהוא זה שנותן את הכוח לעשבים לרפות. אני אסביר בזה דבר יקר מאוד. הזכרנו את זה גם כן השבוע, אבל אף אחד לא היה כאן ביום ראשון. יש שאלה קשה מאוד, מאוד מאוד קשה. אנחנו רואים בתנ"ך על אלישע, שהוא עשה ניסים ונפלאות, פלאות שהן כדוגמתם. ובמשך כמה פרקים במלכים, הספר מספר לנו את כל הניסים והנפלאות שעשה אלישע. מה הפלא הכי גדול שעשה? שאלישע החיה את המת. כמו שכתוב, וימודד עליו 7 פעמים, עד שהלך בבית, הלוך וחזור, עד שהוא נעשה, עד שהוא החיה את המת. לעומת זאת, כתוב בגמרא, הגמרא מספרת על רבי ואנטונינוס, שהיה מעשה שאנטונינוס היה מגיע כל פעם אל רבי, היה מגיע עימה עם 2 עבדים, וכדי שלא ידעו שהוא מגיע, מה הוא היה עושה? היה הורג את העבד הראשון על הפתח של המנהרה שלו בינו לבין רבי, ואת השני על פתח ביתו כשהוא חוזר. טוב? והיה לו תנאי עם רבי. למה הוא הרג? סליחה, למה הוא... אז כתוב, הגמרא שואלת איך הוא היה הורג אותם. למה הוא היה הורג אותם? אתה שואל למה הוא היה הורג אותם? הוא היה הורג אותם כדי שלא יספרו שהוא הולך להיפגש עם רבי, הוא היה מלך רומי. אבל הגמרא שואלת איך הוא היה הורג אנשים, הרי אסור להרוג. זה היה אומר שהיה מברר את המינים ואת המסורות. היה לוקח כל מיני גויים שהם היו אפיקורסים, ואותם הוא היה הורג. הוא היה מוצא להם סיבות. כנראה היו הרבה, לא היה חסר לו. טוב, אז פעם אחת הוא היה אצל רבי, והוא רואה שנמצא שם רבי חייא. אמר לו, רבי, הכל טוב יפה, אבל יש לנו הסכם ואני המלך. אף אחד לא יהיה איתך בשעה שאנחנו לומדים. ואיך פה רבי חייא נמצא? אמר לו, רבי, לא, זה לא בן אדם בכלל, זה מלאך. אמר לו, מה, זה מלאך? אין, שיבוא, שיקרא לזה שיושן פה על הפתח של המנהרה שיביא אותו. אם זה מלאך, שילך יקרא לו. אז הלך רבי חייא, רואה את הבן אדם שהוא מת. אומר לו, מה אני אעשה, אומר רבי חייא? לבוא להגיד למלך מה, שהוא כבר מת, אסור, לא משיבים את המלכות. אי אפשר, זה לא דרך ארץ. מלך אמר לך להביא אותו, תביא אותו, מה תגיד? ומה, לא להביא אותו, לברוח אני לא יכול. מה עשה? ביי רחמה והוקמה. התפלל לקדוש ברוך הוא והביא אותו. אז אמר לו אנטונינוס, אני יודע שקטן שבכם מחיה מתים. רק בכל אופן, אני רוצה שכשאני נמצא איתך, שנהיה לבד. אבל אם ככה אתה רואה שהקטן בתלמידים של רבי, כך אומר אנטונינוס, יודע מה שהוא מדבר, מחיה מתים כלאחר יד. ואצל אלישע אתה רואה כמה הוא התעייף. אתה שלחת משענת, לא הקיץ עניו, ואז הימודד ויזורר עליו 7 פעמים. כמה התעייף אלישע לעשות? אז זה קושיה חזקה מאוד. התשובה לקושיה הזאת לומדים אותה מהתורה של רבנו. הרב פה אומר שעל ידי הכוח של תורה שבעל פה מושכים את הכוח למלאך למשוך את הרפואה. זאת אומרת, התורה שבכתב יש לה עוצמה עצומה, אבל אין לה עוצמה של דיבור. את העוצמה של דיבור זה דווקא יש לכוח לחכמי ישראל שהם מפרשים את התורה. וכל פירוש שחכמי ישראל נותנים בתורה זה נקרא תורה שבעל פה לעומת תורה שבכתב. ככה רבי נתן מעריך בהלכות הושענא רבה הלכה ב' ולהסביר את היסוד הגדול הזה שהעניין של תורה שבעל פה היא הדיבורים שממנה חי המלאך. ממה חי המלאך? לא רק מהתורה שבכתב בסתם, אלא מהפירושים
שהחכמי ישראל נותנים בתורה שבכתב, זה הדיבור שגורם למלאך לחיות. כי התורה שבכתב היא רק בחינה של כתב, כתב לא נותן חיות למלאך. מה נותן חיות למלאך? דיבור. איזה דיבור? אז הוא מסביר שדווקא כוח של חכמי ישראל, וזה מה שהרב פה ממשיך, בדיוק, על ידי לימוד תורה באמונת חכמים, שזה חכמי ישראל, תורה שבעל פה, זה הכוח שנותן. ולכן הם היו שליטים בקלות, היו שליטים מאוד על כל הבריאה בקלות מאוד, כי הם שלטו על המלאכים הרבה יותר מהכוח של תורה שבכתב. אף על פי שוודאי תורה שבעל פה כבר ניתנה מהר סיני. כבר מזמן הר סיני כתוב, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. מה הוא מסר ליהושע יותר ממה שהוא מסר לכל ישראל? הוא מסר לו את התורה שבעל פה, כי את התורה שבכתב הוא נתן לכולם. במה מתבטא מסירה של יהושע יותר מכל עם ישראל? הבחינה שיהושע הוא המקבל, הראשון שהוא קיבל את התורה שבעל פה. ומאוד מעניין שמי שקרא בספר אלדד הדני, יש ספר שנקרא אלדד הדני, שהוא אחד היה שבא לפני 300-400 שנה מעשרת השבטים, והם לא היה להם את כל הגמרות שלנו וכלום, כי העשרת השבטים כבר גלו קודם. והוא היה אומר להם איך אנחנו לומדים. אז היה אומר להם, כל לימוד שאנחנו לומדים, אנחנו אומרים, כך אמר משה ומסר ליהושע את הפירוש. היו מזכירים את משה ואת יהושע שכך הפירוש בתורה שבעל פה. אבל בכל אופן, הכוח של תורה שבעל פה נתגלה רק מאותה שעה שנחתם תורה שבכתב. מתי נחתמה תורה שבכתב? מי נמצא על התפר? אסתר. כתוב שאסתר אומרת לחכמים, כתבוני לדורות, תכתבו אותי. אומרים לה, לא, אנחנו לא יכולים לכתוב אותך, נחתם תורה שבכתב. אי אפשר להכניס לתנ"ך שום ספר יותר. עד שהם צמו ועשו שאלה, עד שקיבלו נבואה ודרשו את הפסוקים, שאסתר הוא סוף הניסים הניתנים להיכתב, ואסתר נכנסה, ככה דרך הדלת האחורית, זה הספר האחרון מהכ"ד ספרים של התנ"ך. באותה שעה נחתם הנבואה, נחתם תורה שבכתב, והתחיל הכוח של אנשי כנסת הגדולה, שאנשי כנסת הגדולה זה כוח של תורה שבעל פה. וממילא, מרגע שהתחיל כוח של תורה שבעל פה, יש את השלטון גם על המלאכים. למה? כי כל המזון של המלאכים זה מהדיבור, זה מהכוח תורה שבעל פה. וממילא, מאוד קל לחכמי תורה שבעל פה, הקטן שבכם מחיי מתים, זה מאוד קל לו. למה שהוא שולט בכל המלאכים כולם שהם שולטים בכל הבריאה. ומי שפוגע באמונת חכמים, הוא פורץ גדרן, אזי אין רפואה למכתו. אתם רואים, הרב דיבר על תורה ופתאום קופץ לחכמים. אלא צריך להוסיף את כל מה שהסברנו, תוספת מהדברים של רבי נתן. התורה, הכוונה כאן תורה שבעל פה. ועל ידי שזה תורה שבעל פה, לכן מה? אזי אין רפואה למכתו. אתה מבזה תלמיד חכם? לא, אלא שהוא פורץ גדרם של חכמים. עיקר פריצת גדר של חכמים, שחכמים גזרו גזרה, והוא אומר לא, אני לא צריך, לא כתוב את זה בתורה, כמו שכתוב בתורה. אז זה מה שהוא מביא פה. בדיוק כששכן פורץ גדר שכן נחש. למשל, חכמים גזרו בשבת מוקצה. מוקצה לא כתוב בתורה שאסור לטלטל מוקצה. מותר לטלטל מוקצה מהתורה. בא אל חכמים ואסרו. בא בן אדם אומר, אני לא, מה שכתוב בתורה. משה כתב בתורה, על מוקצה לא כתב. על זה נאמר, הוא פורץ גדר, ישכנו נחש. מה זה פורץ גדר, ישכנו נחש? בגלל שלכל נחש יש רפואה, אבל נחש של רבנן, שזה נקרא נידוי של רבנן, זה אין לו רפואה. כמו שהרבי פה יביא את הגמרא. הגמרא אומרת, מי שפוגם באמונת חכמים הוא פורץ גדרם, אזי אין רפואה למכתו. מבחינות דילמה, חיביה, דרבנן, תרקה, דילמה, נחש של דרבנן. מה זה נחש של דרבנן? שזה בחינה של נידוי או מחלה כזו שאין לו הסבתה. כי הפורץ גדרם על ידי זה מסיר הידיים מן המלאכים. כי כל הכוח של המלאכים הוא על ידי היד ימין
ויד שמאל שלהם. וכיוון שיש להם שני ידיים, אחד שמושך שפע ואחד שנותן את השפע, לכן אתה יכול לקבל את כל הרפואות מהתורה. אבל מי שפורץ גדר ואין לו אמונת רחמים, זאת אומרת שהוא לא מאמין באמונה בתורה שבעל פה, אז הוא פוגם בדיבור, ואם פגם בדיבור, ממילא כל שרשרת המזון לא מתחילה. לא יכול המלאך לקבל דרך יד ימין ודרך יד שמאל שלו שום דבר. מה היה הסיפור שם בגמרא? הגמרא מספרת שהיה איזה מוכס אחד. מוכס זה אחד שקונה את המכס מהמלך. זה היה עשיר גדול, וכשהוא חיתן את הבת שלו, אז הוא החליט לחתן אותה ולעשות בפאר גדול, אפילו שחכמים גזרו לא לעשות בגלל החורבן בית המקדש כלילה דוורדה, או דבר כזה שהוא נגד מהחורבן אסרו, והוא לא התייחס לזה. ואז נשך אותו נחש. מה התרופה לנחש? אז כתוב שלשים את הרגל שקיבלה את הארס של הנחש בתוך הבטן של חמור לבן מעוברת. אז היו כאלה שלכת עם 13 בנרדה, לא אחד, היה 13. הוא היה עשיר גדול, קנו את כל החמורים האלה. התחילו, מוצאים את הראשון טרפה, צריך שהוא לא יהיה טרפה, השני טרפה. ה-13 היה מאחורי הנער, רצו להביא את החמור ה-13, עד שהם מגיעים באריה וטרף את החמור. ראו שאין רפואה למכתו. אמור דילמה חיביה דרבנן תרקה שאין לו הסתה. זה בגלל שפרץ גדר של חכמים. פורץ גדר ישכן נחש. מי היה באמת הפורץ גדר או הפורצת גדר הראשונה שנשך אותה נחש? זה הייתה חווה. חווה, מה היא עשתה? היא שרה מהדברים של אדם הראשון, התורה שבעל פה שפרשה את התורה שבכתב, אבל אני אולי קצת מקדים את המאוחר, אני אגיד את זה עוד שבוע. כתוב כי הפורץ גדרם על ידי זה מסיר הידיים מן המלאכים, ולפי בחינות הסרתו מדרך דברי רבנן, לפי זה מה? ככה סר ממנו ההשגחה של המלאך. וזהו הפסוק בפרשת השבוע, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. מה זה לא תסור ימין ושמאל? אומר הרבה, לא תסור מהדבר אשר יגידו לך, כי אם תסור מהדבר יגידו שלך, תפסיד את הימין ושמאל של המלאך. זאת אומרת, המלאכים שהם נותנים לך את כל השפע דרך העשבים, דרך האילנות, לא תסור מדברי חכמים. למה שאם תסור ימין ושמאל, תפסיד את מה? את הימין ושמאל של המלאך. זה פשט יפה. עכשיו, מה זה נקרא לסור מדברי חכמים לימין? ומה זה נקרא לסור מדברי חכמים לשמאל? מה זה? אז ככה, אדם שמחמיר יותר ממה שאמרו לו חכמים, זה נקרא שהוא שר ימין. שתוסיף, למדנו פרשה הקודמת, כל הזה, אל תוסף על דברו, לא תוסיף ולא תגרע. למה? כמה מצוות קיבלנו? כמה מצוות קיבלנו? תרי"ג. אם תוסיף עליהם, מה יצא? תריד. מה זה תריד? אתה בסוף תוריד. אם תוריד מהם, מה יצא? תריב, מריבה. מה באמת הכי טוב? תקיים את התרי"ג מצוות. אל תוסיף ואל תוריד. זה סימן יפה. תוסיף על תרי"ג, יהיה לך תריד, תורד מתרי"ג, יהיה לך תריב. לכן, הכי טוב זה לעשות את התרי"ג. אז אם אדם מוסיף יותר על מה שאמרו חכמים, אז זה בעיה גדולה, זה נקרא שהוא שר לימין. אם אדם מוריד ממה שאמרו חכמים, זה נקרא שהוא שר לשמאל. אל תסור לא ימינה ולא שמאלה, לך באמצע. כמו שאומר הרמב"ם, תמיד השביל והדרך הממוצע זה השביל הזהב. זה הדרך הטובה, לא להגזים לא לכאן ולא לכאן. ממילא אמרנו מקודם שמי זו שעברה ראשונה על ציווי תורה שבעל פה זה חווה. למה? כי חווה לא שמע מהקדוש ברוך הוא את העניין של עץ הדעת. זה שמע האדם הראשון. שהאדם הראשון הקדוש ברוך הוא אמר לו מכל עצי הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. מה הקדוש ברוך הוא אמר? לא תאכל ממנו. אבל כשאדם הראשון אמר לחווה, מה הוא אמר לה? הוא אמר, נשים דעתן קלה, אמר, ואני אגיד לה לא תאכל, אבל תיגע בו ובסוף תראה כמה הוא נחמד, וגם לא תיגע ממנו. והיא מה אמרה לנחש?
כך אמרה לו לנחש, השם אמר, לא תאכלו ממנו ולא תיגעו ממנו. מה לקח השם אמר? תראי שזה לא נכון. מה עשה? דחף אותה. וברגע שדחפתה, היא נגעה בה. אמר לה, כשם שאין מיטה בנגיעה, כך אין נגיעה, מיטה באכילה. ככה, זו הייתה הכפירה אז מאיפה נעשתה הכפירה? בגלל שבציווי של תורה שבעל פה הוסיפו עליו. זזו קצת לימין. אחר כך מזה שזזו קצת לימין, בסוף זזו לשמאל וביטלו את הציווי לגמרי. כך מסביר רבי נתן. שזה היה לא תסור מן הדבר שאומרו לך בחטא אדם הראשון. כי היה צריכים אדם וחווה לא לסור, אלא בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא אמר. אמר לכם לא תאכלו, לא תאכלו. אל תוסיפו. אבל ברגע שהם בדיבור שלהם, שזה הבחינה של התורה שבעל פה, הם הוסיפו על הדיבור גם לא תיגעו, אחר כך הם חיסרו מהדיבור, כי הם גם כן אכלו, אז זה גרם שמה? שחיביה, שנשך אותם, לא היה לו רפואה, כי באמת המיטה שנגזרה על אדם הראשון, לא ניצלנו ממנה. עד היום היא נמצאת, לא הייתה להם רפואה. אז מה אומר הרבה? ולפי בחינות הסרתו, אם שר מדרך דברי רבנן לימין, וזה שר ימין המלאך, ואין לו כוח לקבל, ואם שר לשמאל, וזה שר שמאל המלאך, ואין לו כוח להשפיע. וכשנפגם איזו יד המלאך, אזי אין לאדם אסוותא, כי זה העשב שבו תלוי רפואתו, אין לו כוח לרפאותו, כי אין משפיע לו. אז מה באמת האדם דבר ראשון? הרי כתוב בגמרא, מובא בשולחן ערוך, מה יעשה אדם שיש לו חולה? ילך אצל חכם ויתפלל עליו. למה כל כך חשוב כשלאדם יש חולה שילך אצל חכם? לפי דברי רבנו זה נפלא מאוד, כי על ידי שאתה הולך אצל חכם, מה אתה עושה? אמונת חכמים. וברגע שעשית אמונת חכמים, נתת את הכוח, את הדיבור, למה? למלאך, שהוא ייתן את הרפואה בעשבים, בתרופות שאתה לוקח. זה העניין של ללכת אצל חכם, זה דווקא להרבות באמונת חכמים. לכן, כל אדם שצריך ישועה, מהו הדבר הראשון שהוא צריך לעשות? זה להרבות באמונת חכמים. על ידי שהוא מרבה באמונת חכמים, על ידי זה הוא באמת יזכה שהמלאכים הממונים על כל דבר ודבר, יהיה להם כוח להשפיע לו. כי כל מה שיש להם כוח להשפיע זה רק מהדיבור של החכמים, ומהדיבור של החכמים הם משפיעים לאותו אדם. אפשר לאור. יש את זה גם היום? איך? יש את זה גם היום? גם היום בוודאי. מה, לא לומדים היום תורה שבעל פה? לא, אבל כאילו, גם עם הרבנים שלנו? בוודאי. לא הולכים לקחת ברכה אצל הרב. גם לא לא, תקרא. אם אני לא שומע, אבל מישהו מסוים. גם כן, צריך שימו רב אמיתי ולא שומעים, זה לא היה? כן? קצת ידע? איך? גם כן, אם הוא רב אמיתי, ודאי צריך לשמוע. אז תעשה לך רב, ולרב שלך, שעשית לך אותו רב, להסתלק מן הספק. אבל תעשה רב עד הסוף. לא לקחת רב לפי העניין. הרי כתוב, עמי עצו ישאל ומקלו יגיד לו. מה זה עמי עצו? כשעמי שואל עצה, הוא מחפש את הרב המקל, הוא יודע שהרב הזה מקל בזה, נרים אליו טלפון. רב הזה בזה. זה לא בסדר. כתוב בגמרא בעבודה זרה דף ז' שזה נקרא רשע. לכן האדם צריך לעשות לו רב. אם אתה בית שמאי, בית שמאי, לפני שנפסקה לך. אם בית הלל, בית הלל. אבל רב קבוע, שהוא יהיה הרב שלך. אבל הוא יכול בתחום מסוים, נגיד בעניין של שבת רב מסוים, ולא חייב בכל הדברים בתורה. הכי טוב להשתדל שיהיה בכל הדברים. אבל אם למשל, יש כמה רבנים שהם ביחד משלימים את התמונה של רב. זאת אומרת, כמו שאתה הולך לרופא, יש רופא לב ויש רופא לרגל, אורתופד, אז הם בסך הכל שתיהם משלימים ציור של בן אדם אחד. אבל לא בדבר אחד תלך פעם לזה, פעם לזה, אלא שישלימו לך את התמונה של רב. אם יש רב שהוא בקיא רק בהלכות שבת, ויש רב אחר שבקיא למשל בהלכות נידה, אז פעם אתה הולך לרב הזה, זה ודאי בסדר גמור. כן, אומר הרב, וזה בחינת מכה אשר לא כתובה בתורה, זהו מיתת תלמידי חכמים. זה מאוד מעניין, זה משפט מאוד מאוד מפורסם, אבל הרבה שנים מה המקור שלו. היום, ברוך השם, זכיתי למצוא את המקור שלו דרך מכתב של הרבי מחב"ד, שהוא כותב למישהו, וששאלת מה המקור של המשפט הזה, אז הוא אומר שראיתי בספר ניצוצי זוהר שציין שהמקור של זה זוהר דף י' עמוד ב', ששם זה כתוב בארמית,
ושם זה לא בנוי על הפסוק, אלא מתוך תרגום ללשון הקודש נבנה המשפט הזה. אבל באמת מהבעל שם טוב והלאה זה מאוד נכנס. מכה אשר לא כתובה בתורה, זהו מיתת תלמידי חכמים. זאת אומרת שבאמת אחד הכללות הכי קשות היא שנפטרים תלמידי חכמים. כי ברגע שאין תלמידי חכמים, אין מנהיג, אין מי שינהיג. מעין איזה מכה מאוד מאוד קשה. אבל הרבי יסביר את זה בדרך דרוש. היינו, המיתה שתלמידי חכמים ממיתים איזה אדם, זה מכה שלא כתובה בתורה. כי מה זה שלא כתוב בתורה? מה לא כתוב בתורה? תורה שבעל פה לא כתובה בתורה שבכתב. אז אם בן אדם לא מאמין במה שלא כתוב בתורה, זאת אומרת הוא לא מאמין בחלק של מה? של תורה שבעל פה שהיא לא כתובה בתורה, אז מה הוא מקבל? מכה? מכה שלא כתובה בתורה זה מיתת תלמידי חכמים. זה מה שתלמידי חכמים ממיתים אותו. זאת אומרת, בזה שהוא, לא, זה ממש פשט יפה. מה זה מכה שלא כתובה בתורה? מי שלא מאמין בתורה שבעל פה, שהיא לא כתובה בתורה שבכתב, אז הוא מקבל חס וחלילה את מה? את המיתת תלמידי חכמים. כי באמת, בזה מרוויחים. יש פסוק בהתחלת הפרשה שלנו שכתוב, והאיש אשר יעשה בזדון לבלתי שמו אל הכהן העומד לשרת שם את השם אלוהיך או אל השופט, ומת האיש ההוא ביער טהרה מישראל. אז כתוב שמי שיעשה בזדון ולא ישמע לכהן, לשופט, ומת האיש ההוא ביער טהרה מישראל. אבל הדין הזה הוא לא ככה. בגמרא בסנהדרין דף פ"ו עמוד ב' כתוב שזה רק דין בזקן ממרא. רק זקן ממרא כתוב עליו, ומת האיש ההוא. אבל לא בכל אדם. אבל לפי מה שהרבי פה מסביר, מובן הפסוק גם קיפשו אותו. נכון שמיתת בית דין זה שייך רק למה? לזקן ממרא, שהוא יש לו את הדין הזה, כמו שדורשת הגמרא. אבל במציאות, זה שבן אדם לא שומע לתורה שבעל פה, איך שמסביר אותה הזקן, איך שמסביר אותה השופט, אשר יהיה בימים ההם, אז ממילא מת האיש ההוא. כי כל מה שיש לבן אדם חיות, זה בגלל המלאך הממונה עליו, זה בגלל המלאך הממונה על העשבים שהוא אוכל, על המזונות שהוא אוכל, שהמלאכים הממונים. וברגע שבן אדם קוראת את הצינור שהמלאכים בעצמם ניזונים ממנו, אז מה הוא רוצה? אין לו חיות, ממנו הוא מת האיש ההוא, בלי שתעניש אותו. זה כמו שבן אדם עוצר לעצמו את האוויר. אז מה? איך הוא? לא גזרו עליו מיתה, הוא בעצמו חסם לעצמו את המזון שהוא מקבל דרך המלאכים. זה פשט יפה שהוא מסביר כאן. וזה בחינת מכה אשר לא כתובה בתורה, זו מיתת תלמידי חכמים. היינו, המיתה של תלמידי חכמים ממיתים איזה אדם, כי חולת הבא לאדם על שעבר על דברי רבנן, אין לו רפואה, והוא מת מן החולת. זו המיתה באה על ידי מכה אשר לא כתובה בתורה. כי דברים שלא נכתבו בתורה נמסרו לחכמים, ואנחנו מצווים לשמוע מהם. ויש מי שמזלזל דבריהם, ואין מאמין דבריהם, מחמת שנדמה לו שבתורה אינו כן, לא כתוב, אז על ידי זה הוא נחלה במכה שאין לו רפואה חס וחלילה, הוא מת בה. אז אנחנו מדברים על אמונת חכמים, ופה ידידיה הזכיר את מה שבאמת רציתי להגיד. העיקר שאנחנו רוצים להראות את האמונת חכמים שלנו זה בראש השנה. ראש השנה אנחנו הכי הרבה צריכים מליצי יושר. כמה מליצי יושר בן אדם צריך בראש השנה? בלי סוף מליצי יושר. את הזמן שאתה הכי הרבה צריך לתת כוח למלאכים שימליצו טוב בעדך, מתי זה הזמן? זה בראש השנה. כי בראש השנה בן אדם עומד למשפט. וכשאדם עומד למשפט, מה הוא צריך? עורכי דינים. מי העורך דין שלך? זה המלאכים שלך. לכן, מלאך שאתה נותן לו מזון ופרנסה מדיבורי תורה של אמונת חכמים, הוא ודאי יהיה מליץ יושר בשבילך. למה הוא יהיה מליץ יושר בשבילך? כי הוא קיבל דרכך את המזון שהוא צריך מדיבור השם, שזה בחינת אמונת תלמידי חכמים. מה אמונת החכמים שאנחנו בתור ברסלברס עושים? זה הנסיעה לאומן על ראש השנה. הדיבור הקדוש שהרבי אמר, הראש השנה שלי הוא מעל הכל. מעל הכל. הוא עמד והבטיח כל מי שיאמין בי בפשיטות ובתמימות ויבוא אצלי לראש השנה, אני מבטיח לו שאני אעזור לו. אני מבטיח לו לעזור לו בדין, להשתדל בעבורו. עד כמה שאפשר להשתדל בשביל אותו אדם, הרבי יבטיח לו.
זה נקרא אמונת חכמים. ועל ידי שאתה בפשיטות ובתמימות עושה באמונת חכמים מה שביקשו ממך, ואתה עושה את זה ויש לך אמונה שלמה, על ידי זה אתה נותן כוח עצום במלאכים להיות בשבילך מליצי יושר. כי כל המזון של המלאכים מאיפה בא? מאמונת חכמים, שזה דיבור של תורה שבעל פה, ועל ידי זה היד ימין שלהם שואבת ויד שמאל שלהם נותנת לך, והרווח הוא כולו שלך. השם יזכה אותנו להיות כולנו יחד בקיבוץ הקדוש.